מטרנה היא החברה המובילה בתחומה ומזוהה מאוד עם הרעיון של הכי קרוב לאמא. גם בקמפיין הנוכחי רצינו לקחת את האימהות שבדרך, ההריוניות, ולחבר אותן עם דמות שהן מאוד מנוסה, שמאוד מעריכות, עם האימהות הוותיקות. במסגרת הקמפיין אנחנו נראה איך אימהות ותיקות נותנות עצות לאימהות שבדרך. בניגוד לשלט רגיל, מה שאתם רואים פה בעצם זה שלט אינטראקטיבי. כל התהליך התכנוני מהשלב הראשון ועד השלב האחרון הוא מאוד מאוד מורכב, מאוד מאוד מדויק, וכולל בתוכו המון צוותים. הקמפיין הזה משלב בעצם עם כל המסכים, בין הדסקטופ בבית, מסך הטלוויזיה, ובסופו של דבר כאן ברחוב, בין הסלולר לשלט חוצות רגיל, שאליו מחובר מסך ענק. בסוף היום מה שאנחנו מקבלים זה תוצאה מטורפת. בן אדם עובר ברחוב, ניגש אל מול השלט, מסוגל להעביר את המסרים שלו דרך הפייסבוק, ואוטומטית המסרים האלה קופצים על השלט, והנה התוצאה.